אז מאפה בוקר, עם שמרים, בלי להכין בצק שמרים. הכיצד? הכינו לי כבר אותו בסופר. מפשרה, כל הלילה במקרר, בצק שהוא כבר עם קיפולי חמאה כמו בקונדיטוריות. רק צריך לפתוח אותו. על משטח העבודה. נוח לי לעבוד על נייר אפייה שאני מפזרת עליו המון סוכר. אז, קודם כל, סוכר, בצק, וסוכר גם מלמעלה. לא להתקמצן, זו המתיקות שיש במתכון. בנוסף לעוד כמה דברים, תכף נראה, יש לנו שני מרכיבים בינתיים. נחתוך עם סכין שף מקצועית, שהבצק יחתך בקלות. ועכשיו אני עוברת לגלגלת פיצה וחותכת לרצועות בערך של 2 סנטימטר. כל רצועה כזו נמתחת והופכת לבורג. ואז לשבלול. את הבורג אני מלפפת סביב עצמו. כבר מתחיל לראות כמו משהו טעים. עושה ככה לכל הרצועות. לא צריך לקום מוקדם בבוקר בשביל לאכול מאפה שמרים. את הצ'ופצ'יק אני מכניסה מתחת לישבן של הבצק שישב עליו, כדי שהמאפה לא ייפתח לי במהלך האפייה. נעשה עוד 2. זה רץ מהר ממש, אתם רואים. והמאפים האלה קטנים עכשיו, הם עוד יתפחו בתנור, בערך יכפילו את גודלם. עכשיו מה שאני עושה, זה המרכיב השלישי. מלית וחמניות, קנויה לפאי, גם מלית דובדבנים יוצאת מעולה. אני מועכת קצת עם כפית את האמצע של כל מאפה. בעצם מכינה בית למלית ומניחה כפית. המלית המוכנה לפאי בניגוד לפירות טריים, היא כבר מבושלת ושמיכה, היא לא תבעבע ותתפזר על כל הבצק כמו שריבה למשל הייתה עושה. אין פה המון המון סוכר, אז זה מושלם. זה נכנס ככה לתנור. זה אמנם שלב ביניים, כי אני עוד הולכת לקשט את זה בשוקולד לבן ובאבקת סוכר, אבל בשביל הכניסה לתנור, המאפים האלה מוכנים. אגב, למרות שזה בצק שמרים, אני לא מטפיחה אותו. מניחה על המגש, על נייר אפייה כמובן, וישר הופעה. יש לי אפילו נגלה כבר שמחכה לי, מריחה מוכנה לגמרי. תכף נוציא אותה ונכניס את זאת. המאפים האלה מוכנים באמת בצ'יק צ'אק. כשהתחלתי עכשיו להראות לכם, הכנסתי את הנגלה הזו לתנור, צ'יק צ'אק זה נאפה. זו נכנסת בקומה למטה, יש לי פה מלא מקום, יכולתי להכניס גם 4 תבניות. ואלה המאפים כשהם יוצאים מהתנור. כבר יפים, אבל אני עוד לא מגישה אותם, לי זה לא מספיק. המרכיב הבא הוא שוקולד לבן. שאני רוצה להמיס כדי לעשות פסים לקישוט. לא שולחת אתכם לא לקיריים, לא למיקרוגל, אני רוצה להראות לכם שיטה גאונית להמיס שוקולד בצ'יק צ'אק, כבר בתוך השקית שממנה אני אזלף. שקית ניילון לסנדוויצ'ים הכי פשוטה, שוברת את השוקולד לקוביות, שמה בפנים וקושרת. עכשיו אני צריכה מים רותחים שיש לי בלחיצת כפתור, שקית בתוך הכוס. מחכים 1-2 דקות, השוקולד נמס בחום עדין
זה מחכה כאן, בינתיים אני אביא צלחת. צלחת הגשה מהממת, אני יכולה כבר לסדר את המאפים שלי. בואי נראה מה המצב פה. לי זה תמיד מזכיר את השקיות שהייתי ילדה והיינו ממלאים בסבון ומשחקים איתם. טיפ-טיפה לנגב את השקית כדי לא לטפטף על המאפים. וכל מה שאני עושה זה לגזור את השפיץ. ולזלף פסים על המאפים שלי. מרכיב חמישי, אבקת סוכר, וסיימנו. בזה אני שמה הרבה אבקה. של סופגניה.